פרויקט Mentoring in the Community נולד מתוך ההבנה שלא כולם התברכו במנטורים טבעיים אשר מלווים אותם בחייהם התעסוקתיים. בתהליך אשר נמשך חצי שנה, עובדי מייקרוסופט אשר התנדבו במסגרת הפרויקט, ליוו בצורה פרטנית עובדים מאוכלוסיות מגוונות. חלקם ליוו עובדים מהחברה החרדית, אחרים ליוו עובדים מהחברה הערבית, וחלק ליוו עובדים בני הקהילה האתיופית, כאשר לכולם זה בעצם משרת הפתיחה, והם זקוקים לאותה יד מלווה שתסייע להם בצמתים החשובים והמאתגרים של עולם התעסוקה. היופי בפרויקט הזה הוא נשען על המקצועיות שג'וינט ישראל טבעת מביאה איתה לפרויקטים, על החזון, על הראייה, על היכולת להתאים את הצרכים החברתיים ליכולות ולצרכים העסקיים ולמצוא את הדיאלוג המשותף איך יחד לפעול ולהשפיע בצורה החיובית ביותר. אנחנו כבר הבנו במייקרוסופט ישראל, כאשר עושים את הבחירה הנכונה, יש לנו את היכולת לבוא ולהשפיע בצורה משמעותית ביותר, העמוקה ביותר, על חייהם של אנשים רבים. אנחנו בחרנו להמשיך ולהיות שותפים למהלך החשוב הזה. אני מזמינה גם אתכם לבוא ולהצטרף.